חודש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז חלקכם חזרתם היום ללימודים, וחלקכם הורים ששלחתם את הילדים לגנים ולבתי הספר. אז החלטתי לעשות לכם סרטון Back to School, כי חייבים לחזור ללימודים עם משהו טעים בתיק. אז היום אני הולכת להראות לכם שלושה מתכונים סופר סופר טעימים ומאוזנים, שרוב המרכיבים הם בריאים, אבל יש גם מרכיב שהוא קצת מושחת שילדים לא יכולים להגיד לזה לא. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. המתכון הראשון, קאפקייק שוקו יוגורט. בקערה נשים שתי ביצים, חצי כוס סוכר חום, חצי כוס שמן ומיכל של יוגורט שזה 200 גרם. נוסיף כפית תמצית וניל ונערבב עד לאיחוד. נוסיף 4 כפות קקאו ונערבב. נוסיף 3/4 כוס קמח קוסמין מלא וכפית אבקת אפייה. ושוב נערבב עד לקבלת תערובת חלקה. נמזוג לתבניות מאפינס עד רבע מהגובה. נוסיף פרלין במרכז או מטבעות שוקולד לבן. ונמזוג עוד מהתערובת עד 2/3 מהגובה. נוסיף אגוזים, שוקו צ'יפס, מה שבא לכם. נכניס לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כ-20 דקות. וטאדאם! אתם לא מבינים כמה שהם מבריריים ורקים. המתכון הבא, עוגיות גרנולה דונאטס. בקערה נמיס 50 גרם חמאה ונוסיף 4 כפות סוכר חום. נוסיף 2 חלבוני ביצה ונערבב מעט עד שהתערובת אחידה. נוסיף 4 כפות קמח קוסמין מלא, כפית אבקת אפייה, כוס שיבולת שועל תכונה מעט, וכוס אגוזים קצוצים, איזה אגוזים שבא לכם. מערבבים עד לקבלת עיסה. בשלב הזה נוסיף 1/4 כוס שוקו צ'יפס וכפית קינמון. הקינמון לא חובה, אבל מוסיף המון. נעביר לתבנית סיליקון, בדוגמת דונאטס, אפשר כל תבנית סיליקון שאתם רוצים, ואפשר אפילו לגלגל עם הידיים ולשטח על נייר אפייה. נכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כרבע שעה. לאחר שהעוגיות התקררו, אפשר לטבול אותם בשוקולד מומס ולקשט במה שבא לכם, אני קישטתי בחמת בוטנים. וטאדאם! עוגיות גרנולה שנראות קצת אחרת, תודו שזה מגרה. המתכון הבא, חטיף אנרגיה. בקערה נמיס 100 גרם צמקאו עם 3 כפות שמן קוקוס. אין מה לדאוג, לא מרגישים את הטעם של הצמקאו, הוא רק בשביל לאחד את כל המרכיבים ולהוסיף מעט מתיקות. אני מוסיפה 1.5 כוס פצפוצי אורז וחצי כוס אגוזים, איזה אגוזים שבא לכם, אני השתמשתי בפקן, ומערבבים עד לאיחוד. מוסיפים חופן של מיני עדשים ומערבבים ממש מעט רק עד לאיחוד. מעבירים את התערובת לתבנית אינגליש קייק, אפשר גם חד פעמי, אני העברתי לרינג. חשוב שהתבנית תהיה משומנת היטב, ומהדקים את התערובת. זהו, מכניסים למקפיא לחצי שעה. לאחר חצי שעה מחלצים בקלות, ואז אפשר לחתוך לחטיפים. מקשטים מעל בשוקולד מומס, וטאדאם! חטיפים שאותי משמחים, ככה אני קוראת להם. ושוב, טאדאם, הייתי שואלת אתכם מה אתם חושבים שבחרתי למבחן הטעימה, אבל אתם יודעים שאני מתה על שוקולד. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לי בתגובות איזה ממתקים אתם אוהבים לקחת לבית הספר, ומה אתם מאחלים לעצמכם לשנה החדשה. ונעבור למבחן הטעימה. וואי וואי וואי. וואי וואי. וואי וואי.